לברך אתכם היום. מתרגשת תגלה את המחויבות לשנות את פני החברה בישראל. אז אולי נשמע כמו סיסמה יפה בלבד, אך מתקיים כאן הלכה למעשה במגוון דרכים. אצלנו בפקולטה למקצועות הבריאות בכלל ובחוג לריפוי בעיסוק בפרט, המחויבות הזו באה לידי ביטוי בעשייה משותפת עם קהילת המוגבלות ובהתגייסות לקידום זכויותיהם של אנשים עם מוגבלות. כדי בשנייה להמחיש את זה, בעוד רגע אנחנו נכבה את האור באולם. בבקשה לא להיבהל, ובעיקר להסביר לילדים הקטנים שאני רואה פה לא מעט מהם, שתכף יהיה חושך, אבל רק לזמן קצר. כאשר יכבו את האורות, אני גם מבקש מכולכם לעצום את העיניים. וגם אני אעשה את זה. מה שאומר שאני לא אוכל להיעזר בדפים שלי, אני מקווה שלא תרגישו. אז בבקשה לכבות את האורות ולעצום את העיניים. לכבות את האורות. תודה. היום זה 6/6, שהוא היום לקידום הזכויות והמודעות לאנשים עם לקויות ראייה ועיוורון בישראל. אנחנו בחרנו לציין את היום הזה בטקס שלנו, מתוך מחשבה שזה חלק ממה שאנחנו עושים פה כל הזמן. אני מניחה שחלק מכם כרגע חשים אולי קצת אי נוחות או חרדה, אחרים קצת משועשעים אולי, וחלק חושבים בשביל מה זה טוב. אז נכון שברגע אחד קטן כזה אי אפשר באמת לחוש ולחוות מה שחווה אדם שמתנהל ללא ראייה או כמעט ללא ראייה כל חייו, אבל כן אפשר לרגע לעצור ולחשוב. לחשוב לרגע מה זה אומר. לחשוב לרגע איך אני הייתי מרגישה לו אני הייתי במצב הזה. לחשוב לרגע מה בעצם אנחנו יכולים אולי לעשות. ואנחנו יכולים לעשות הרבה. אנחנו יכולים קודם כל לא לרחם. קודם כל לדעת שהקיום של אנשים עם מוגבלות בראייה או עיוורים הוא קיום מלא, הוא מספק, יכול להיות כזה. ולדעת שלפעמים אנשים עם מוגבלות בראייה או עיוורים זקוקים לעזרה כמו כולנו. ועל הדבר הכי חשוב הוא לא להניח שהם צריכים עזרה, אלא פשוט לשאול האם זקוקים לעזרה, ובעיקר לקבל ולכבד אם אומרים שלא כרגע, שהכל בסדר ומסתדרים. ולחשוב לרגע מה אנחנו כחברה מחויבים לעשות על מנת לאפשר לאנשים עם מוגבלות ראייה ועיוורים להיות בינינו כשווים, להיות חלק מהחברה הזאת. ואנחנו יכולים לעשות הרבה. אנחנו יכולים למשל לתאר תיאור קולי של דברים שרק רואים אותם בראייה כדי לאפשר לעיוורים להיות חלק. אנחנו יכולים למשל, אם אתם מכירים את השלטים הצהובים והשחורים בתחנות האוטובוס, שמאפשרים לאנשים עם לקויות ראייה להתמצא בעצמם, ואנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד דברים כגון אלה על מנת לאפשר לכולם להיות חלק כשווים. ועכשיו בבקשה להדליק את האורות חזרה, ואתם מוזמנים, כמעט, אתם מוזמנים לפקוח עיניים. מי שרוצה כמובן מוזמן להמשיך להיות בעיניים עצומות. כאשר הצענו לנציגות הבוגרים שלנו את הרעיון של לנסות לייחד קטע קצר מהטקס, מהיום המיוחד הזה שלכם, לציון יום המודעות לאנשים עם לקויות ראייה ועיוורים, תגובתה להיות דרך מצוינת להמחיש לכולם את רוח החוג. אז תודה לכם. מבחינתי האמירה הזאת העידה על כך שאת שלנו עשינו. נראה שמה שניסינו לעשות פה יום יום, שעה שעה, לאורך 3.5 שנים נשא פרי. אני מקווה שאתם לוקחות איתכם מכאן את ההכרה בכך שכולנו שונים מזה, אבל כולנו גם שווים. את הכלים האישיותיים שיאפשרו לכם לראות באמת את האדם שמולכם. ואת